אצל הדרת אני לומדת לדאוג לגוף שלי, אצל הדרת אני דואגת לאכול נכון, אצל הדרת יש לי אוזן קשבת לכל שאלה, ופשוט קל, השיטה קלה ונעימה וטובה לי. כל החיים סבלתי עם עודף משקל, ניסיתי המון המון תוכניות, אין ספור ניסיונות, ללא כל הצלחה, עד שראיתי מודעה של הדרת בפייסבוק, ובעקבות מחלה של ההורים, שניהם חולי סכרת, לב וכו, החלטתי שלא רוצה להיות ככה, והחלטתי לגשת לתוכנית. ואצל הדרת מצאתי מענה, מצאתי תשובה לכל השאלות. למדתי שברגע שמורידים דברים מסוימים מהתפריט, הכל נהיה יותר קל, החשקים, הדחפים, הכל נהיה הרבה הרבה יותר רגוע. אהבתי מאוד בתהליך שבתחילת התהליך אנחנו מגיעים לאיזשהו ייעוץ אישי ופרטני אחד על אחד, ואז אנחנו הולכים כל הקבוצה ביחד, בליווי של זומים, בליווי של סרטונים, בליווי של הודעות וואטסאפ, בליווי של תמיכה לאורך כל הדרך. אני בתהליך כבר בשבוע השמיני, ומודה על כל יום שאני בתוכנית הזאת. כל התהליך הוא באמת בהדרגה, יש לה המון המון פתיחות, יש לה המון המון עצות טובות, הזמינו אותנו לסדנת בישול, למדנו להכין ולבשל קצת אחרת ממה שאני רגילה בבית המרוקאי שלי. בזכות השיטה ושינוי בתזונה, הפנים שלי הפך לחלק. יש ירידה במשקל, יש עלייה באנרגיות, זאת השיטה. ממליצה בחום לכל מי שדואגת לעצמה ואוהבת את עצמה, לתת את המתנה הזאת לעצמה, כי להדרת יש המון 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 ידע והמון תובנות לאיך להיות בריא וגם לשמור על משקל תקין.